אתם ניצבים היום כולכם בפני ה' אלוהיכם ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. אומר האמרי נועם, העדים קרויים ניצבים. כמו שכתוב, ועמדו שני האנשים. מה זה עמדו שני האנשים? זה העדים, והם צריכים לעמוד, ניצבים, עומדים. אז אומר האמרי נועם, כתוב בגמרא ב... בתענית, אדם אומר, מי יודע מה אני עושה בבית, מי אני עושה, מה אני עושה בחדרי חדרים, איזה מעשים אני עושה, איזה עבירות אני עושה. אומרת הגמרא בתענית, קורות אדם וקוטלי ביתו של אדם, הם יעידו עליו. שנאמר, אבל מקיר תזעק וחפיץ מעץ יעננה. אז הוא אומר, אז אדם יגיד, עכשיו מה, מי יודע? מה זה מי יודע? הנה הקורות, הם יבואו ויעידו. הוא אומר, זה רמוז, אומר, אתם ניצבים היום כולכם. אומר, אתם, זה ראשי תיבות, אבן מקיר תזעק. זה אותיות אתם. אומר, אתם ניצבים, הם מעידים. ואז אתם ניצבים, היום, מה זה יום? וחפיץ מעץ, יעננה, יעננה. זאת אומרת, זה, יום, ראשי תיבות, כפיס. וחפיס מעץ יעננה וחפיס אביו מעץ מהם, יעננה יוד, ראשות לבות יום. זה, בעצם זה הניצבים, זה העדים שהייתו על אדם אחרי 120 שנה. אדם לא יכול להגיד, טוב, אני בבית, אני עושה מה אני רוצה, מה שאני רוצה, אף אחד לא רואה אותי, אני לא רואה אותך. יש עדים, איפה שאתה הולך, יש עדים, כל מעשה שאתה עושה. היה, פעם רבי מאיר אריק, הוא הלך ל, לאסוף כסף, איזה... עניין חשוב של צדקה והוא הגיע לאיזה בית כנסת, היה שם איזה עשיר אחד קראו לו רבי יעקב ברייטמן הוא דיבר איתו על הנושא שהוא הולך על כסף שהוא צריך לאיזה עניין של צדקה אמר לו, תשמע, אני בעזרת השם אני אתן לך סכום יפה טוב אמר לו, אבל לא כאן תבוא איתי הביתה אמר לו, בסדר גמור הלך איתו הביתה הוא ראה אותו מוזיא את הארנק שלו בכיס כותב לו צ'ק, סכום יפה. אמר לו, מחילה שאני שואל, אבל אם הארנק היה אצלך בכיס, למה לא הבאתי לי בבית כנסת? למה סחבת אותי מהבית הכנסת, עד לכאן אתה מביא לי פה מה, מה, את הצ'קים והצ'ק בכיס שלך? היית מביא לי שם, חוסך לי זמן, בינתיים אני עושה עוד כמה זיובים. אמר לו, תראה. אמר לו, אני, אחרי 120 שנה, אתה יודע, בן אדם עושה, עושה בבית, עושה איזה עבירות, עושה איזה משהו, יבואו הקורות ביתו של אדם להעיד עליו. אמר לפחות שאחרי שיגמרו להעיד, יבואו ויגידו גם דברים טובים. הנה, אנחנו מעידים ביום כזה וכזה, נתן צדקה 20 אלף שקל לפלוני לישיבה. אמר לכן אני מדקדק שנותן צדקה למי שעושה מעשה טוב, ככה צדקה שנותן תרומה, רק בבית, לא נותן בחוץ. אתה רוצה, תבוא איתי. לא רוצה, תעשה מה שאתה רוצה. היה איזה גביר אחד. שחיתן את, ה... את הבן שלו, הוא מארצות הברית והוא הגיע לארץ, חתונה מיוחדת מאוד, הוא השקיע בחתונה 4 מיליון דולר. היה איזה יהודי אחד מבני ברק, היה צריך לתת את הבת שלו, אז הוא שמע על הגביר הזה שעושה חתונה בכל כך הרבה כסף, הוא אמר אני אבוא אבקש ממנו, אבקש תרומה. אבל אמרים אני אבוא אליו, נשמע אני מחתן את הבת, מה ייתן לי 20 דולר, 50 דולר, כמה ייתן כבר? אז הוא התחיל לחשוב על איזה רעיון, איך אני אעשה שהוא ייתן לי איזה סכום יפה, ככה סכום מכובד. אז הוא מנסה לחשוב, מנסה לחשוב, עלה לו רעיון. הוא ניגש לרב, לרב שטיינמן, אמר לו הרב תראה, יש יהודי אחד חסיד, מחתן את הבת שלו, 4 מיליון דולר, חתונה. אני רוצה לחתן את הבת, אני אוסף כסף. אם אני אבוא אליו רגיל, מה ייתן לי כבר, פרוטות. אני, יש לי בקשה מהרב, הרב יש לו ספר איילת השחר, אם הרב יכול לכתוב הקדשה על הספר, ואני אבוא ואתן לו את זה מהרב, אני בטוח שהוא ייתן תרומה יפה. הרב שמע את זה, אמר לו, מה? ארבע מיליון דולר חתונה הוא עושה. אמר לו, כן. הוא חשב את זה, אמר לו, אתה יודע מה? בסדר, אני מוכן לתת לך. הוא כתב, כתב לו הקדשה על הספר, אמר לו הנה הספר, תיתן את זה לגבי, אבל יש לי בקשה בשבילך, יש לי משימה. אמר לו, מה הרב מבקש? אמר לו, תשמע, אחרי שתגיד לו שאתה תביא לו את הספר, ואחרי שתבקש ממנו מה שאתה רוצה, כמה שיעזור לך, יש לי מסר להעביר לו. תגיד לו, אין לך, הרב שטרמן אמר, אין לך מחילה בעולם הבא על הגאווה הסרוכה שלך. אמר לו שיהודי מוציא ארבע מיליון דולר על חתונה, לילה אחד, ערב אחד, ארבע, חמש שעות, ארבע מיליון דולר, מה קרה? אמר לו, הכפרה היחידה שיש לך, שתיקח אותו סכום, חלק אותו ליתומים ואלמנות, רק אז יהיה לך כפרה. הוא שמע את זה, אמר, מה איפה נפלתי עכשיו? מה אני צריך להכניס ראש בריא מתחתון? עדיף לוותר ה... על זה? תלך עכשיו לעשיר עכשיו. מה לתת לו עכשיו מוסר עכשיו? הוא יצא מהבית של הרב, רועד, לא יודע מה לעשות. מצד אחד הוא רצה צע... לבקש כסף, אבל אתה יודע, לא נעים, אתה עכשיו משגיח בישיבה. הוא סיפר לחבר שלו, אמר לו, החבר שלו, לא, תראה, אין לך ברירה, אתה עכשיו שליח של הרב. הרב שלו, תהלך, מה יכול להיות? מקסימום לא ייתן לך כסף, מה הוא יוצא? ירביץ לך. מקסימום לא ייתן לך כסף. טוב, אז הוא הלך לחתונה, חיכה ככה להאט רצון. ראה שם שהחסיד הזה נכנס בדיוק לא... לאולם, היה לבד, קרא לו. אמר לו שלום, מזל טוב, אתה לא מכיר אותי. אני באתי, יש לי, באתי לבקש עזרה, ויש לי איזה משהו להביא לך, מתנה מהרב שטיינמן. אמר, מה הרב שטיינמן, מה? אמר לו, כן, אני אביא לך ספר עם הקדשה. הוא התרגש. אמר לו, יש גם מסר שהוא רוצה למסור לך. אמר לו, מסר מהרב שטיינמן? אמר לו, שנייה אחת. מה קרה לכל הילדים שלו, אמר להם חברה בואו בואו, יש מסר מהרב שם, בואו תשמעו אז הוא אמר תראה האמת אני חושב שזה לא מתאים שהם ישמעו את המסר זה מסר בארבע עיניים, הוא גם ככה כולו רועד עכשיו עשרה אנשים שם בכלל אמרו זה לא מתאים כל כך, זה בארבע עיניים בואו ניסו לאיזה חדר שם, נו, וכבר הוא בלחץ אולי איזה ברכה הרב נתן לו אמר לו, מה הרב אמר? אמר לו הרב אמר שאין לך מחילה בעולם הבא על הגאווה הסרוכה שלך, שאתה משקיע ארבע מיליון דולר. תקנה על חתונה. תקנה היחידה, אם תיתן את הסכום הזה ליתומים ואלמנות. אותו סכום שאתה נותן, אתה רוצה לפנק את עצמך, סכום uh, עתק. אז הוא אמר למטרים הזה, אמר לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, כשבאת אליי עם הספר, ידעתי שאתה רוצה תרומה. לא, לא מכיר אותך בכלל, מה, מה, מה אתה יכול לבקש ממני? חשבתי בראש לתת לך איזה סכום, אבל הוכחת אותי ואני מקבל מוסר. אמר לו, אני קיבלתי. מה שאמרת, אין בעיה. אם הוא עושה חתונה ב-4 מיליון, אז זה לא משהו שיש לו עוד 4 מיליון בבנק. נכון? מי שעושה ב-4 מיליון, יש לו עוד uh, כמה אפסים. אמר, קיבלתי את המוסר, אני בעזרת השם אני אתן, ולך אני אכפיל את הסכום. הוא נתן לו. אני סיפרתי את זה בערב שבת, ליל שבת סיפרתי את זה, אמרתי ב, ב בערבית. אז מישהו בא אליי אחרי הזה, הוא אומר לי, מה אתה מדבר, תגיד לי. אומר, עכשיו, עכשיו, יש אחד, יהודי אחד מצרפת, הוא עושה חתונה בארץ, הוא הסקיר אולם עשרה ימים, אתה יודע איפה אתה, 아, ידעתי שאתה יודע. לא, כי אני יודע על מי סרפו את יום, שלח לי סמכה אותו לפה קצת, למה אתה שלח אותו לפה? <laughs> <הוא> אומר, יהודי, <laughs> אה? תקשיב, הלך לסגור אולם, הוא סוגר את האולם, הוא לוקח את האולם עשרה ימים, ארבעה ימים לפני, אחרי, זה רק להרכיב ולפרק. כל התפאורה העיצוב, הוא הביא מנורה מסין ב-6 מיליון דולר, אני מקווה שתעבוד לו, ברק תדלק, למה מסין זה לא בטוח זה יעבוד, 6 מיליון דולר, 6 מיליון שקל סליחה, רק המנורה 6 מיליון שקל, הוא מביא שף שלו, מביא את כל הצוות, כל האורחים במטוס, עלו, כן, אחרי זה בית מלון, הכל במטוס מביאים, הוא מביא את כולם, המעריכים אתה שומע, סהרה, כן. אין מקום בגג שם, שתהיה בריא. בקיצור, הוא אומר, מעריכים את האירוע ב-30 מיליון שקל. עכשיו, הוא אומר לי, אתה מספר לי 4 מיליון. אומר לי, עכשיו 30 מיליון שקל. אני חשב, סיפרתי, אמרתי, 4 מיליון שקל, אנשים לא נורמלים, 4 מיליון שקל. איך אתם מבזבזים 4 מיליון שקל באירוע? מה עושים? 30 מיליון שקל על אירוע. ואומר, מה אומר למשפחה של הכלה? אומר, תראו, זה אירוע שלי. אירוע שלי, אני מבין את זה, משפחה של הכלה כאילו מוזמנים. אם אתם רוצים משפחה מורחבת, תעשו לכם אירוע בנפרד. כאילו עוד אירוע. כאילו זה. זה לחבר'ה שלו. הביא אותה מצרפת, אומרים שהוא מוערך ב-19 מיליארד. אז זה כסף קטן, זה לא... כן. אז בוא נשלח אותך אחרי זה, מנדל, בתור השליח של הכולל. תהיה מלצר שם. אז אומר כתוב, אומר העץ שרה לפעמים, הוא מבלבל את האדם. אם האדם משקיע כל כך הרבה... כסף, בדברים חולפים, שטויות, אבל העולם הזה. מה יכול להיות כבר? ארבע, חמש שעות הכל נגמר, למחרת מי יזכור מה היה. אתה יכול בארבע מיליון, אתה יודע מה אתה יכול לעשות ארבע מיליון דולר? אתה יכול להחזיק, לתת ליתומים, הלבנות, שנים, שנים, אתה יכול להחזיק, סכום כזה גדול. העץ שרף היה מבלבל. יש כתוב בפרשה, אם יפנה לבבך ולא תשמע, ונידחת והשתחווית לאלוהים אחרים. אז אומר רבי יצחק, יצחק קרו, הדוד של מרן הבית יוסף, העבירה גוררת העבירה. הוא אומר, מה כתוב בהתחלה? ואם יפנה לבבך, לא תשמע דברי תורה, מה כתוב בהמשך? אתה נותן ליצרה להיכנס, ואז מה? אחרי זה כתוב נדחת מעט. הוא אומר, איך הגעת כבר? בהתחלה, מה? רק אתה, מה עשית? יפנה לבבך. עזבת את התורה, מה עושה? מי מגיע? יצרה. למה? הגמר אומרת. בראתי יצרה, בראתי לו לא תורת תבלין. התבלין של היצרה זה התורה. הגמרא אומרת בשבת, המקרע בגדים ומשבר כליו, פזר מעותיו בחמתו, יהיה בעיניך כובד עבודה זרה. למה כובד עבודה זרה? כי יצרה מה אומר? אומר לו היום תעשה כך, מחר תעשה כך, ואחרי זה לך תעבוד עבודה זרה. נכון, זה לא עבודה זרה, אבל אתה תגיע מעבודה זרה. ראיתי שהביאו מחלוא, יש מחלוקת, האם אדם שכועס, עצם הכעס זה איסור, או... שהכעס יביא אותך לידי איסור, כן? שם. יש מחלוקת אם עצם הכעס זה איסור בעצמו או שהכעס מביא אותך לידי איסור, אתה תגיע את קורס, תגיע לעבודה זרה, סתם דוגמה. אז הרמב״ם כותב שעצם הכעס זה כבר איסור. אדם צריך לחזור בתשובה כמו ממעשים רעים, ככה צריך לחזור גם במידות רעות. אבל יש אומרים שלא, הכעס, מה הבעיה בכעס? הוא מביא אותך, יגיע את הקורס, אתה תגיע לידי איסור מהכעס. זאת אומרת, מעצבים, שאתה מעצבים, הוא עושה כל מיני דברים לא טובים. הרב הוא סיפר שהייתה מלחמה בין פולין לרוסיה והייתה, העיר דאנצינג הייתה בגבול והיא משלוש רוחות זה מכוסה סליחה מגרמניה, רוסיה, כן? וצד אחד זה של פולין עכשיו הוא אומר שהיטלר, יימח שמו, התחיל ככה לכבוש אז הוא רצה את הדאנצינג הזה, את העיר הזאת. אז הוא נתן אולטימטום לנשיא של פולין, אמר לו, תשמע, יש לך עד יום שלישי, או שאתה נותן לי את העיר הזאת, או שאני פותח מלחמה, תחליט מה אתה רוצה. אז הוא מספר שהיה אווירה ככה ברחוב, אווירה מתוחה של מלחמה, בישיבה לא היה אוכל, היה מצב דחוק ו... אז הראש ישיבה קרא לו, לא אמר לו, תשמע, הרי בחוץ הפולנים הם שונאים את היהודים לא פחות מהגרמנים. והם מאשימים שהכל זה בגלל היהודים. אז אם יצא מישהו, מישהו גדול, יכולים להרביץ לו, לעשות לו בלאגן. הוא היה נמוך, הרב גלינסקי. הוא אומר, אתה נראה כמו ילד קטן, לא ירביצו לך. אז תיגע שיש מאפייה יהודית, לך תביא לחם לבחורים, אין לכם לאכול. הוא אמר, הוא יצא, הלך למאפייה. הוא היה מאפייה סגורה. מה קרה מאפייה סגורה? אמרו לו, לא, עכשיו, בשעה 12, יש את הדרשה המרכזית. נשיא פולין צריך עכשיו לדבר. האולטימטום עכשיו, צריך להחליט. או שאתה יוצא למלחמה, או אתה נותן את דאנצינג הזה, את העיירה הזאת. אז הוא אמר, אני הצלתי את זה. אמרתי, גם אני הולך לשמוע. היה בכיכר של העיר, היה רמקולים שם, בכל העיר. מחכים כולם בזה, לראות מה יהיה. אז הוא אומר, הלכתי לשם, מלא אנשים, ואז הוא התחיל לדבר. אמר, תראו, אם הייתי יודע שאני אתן לו את ה... הוא רוצה, היטלר הזה רוצה את, רק את דנצינג, הייתי נותן לו את דנצינג לחסוך הרבה דמים, גם הרבה כסף וגם הרבה דם. אבל הוא אני יודע שהוא לא רוצה את דנצינג, הוא רוצה להגיע לוורשה. רק דנצינג זה ההתחלה. אחרי שהוא את דנצינג, הוא לא יסבך. הוא רוצה להמשיך עוד. אז הוא אמר, אז ממילא, אני כבר עכשיו אומר לו, אני לא מוכן בשום אופן, ואז הוא אומר, פרצה המלחמה. הוא אמר, חזרתי הביתה, אז הוא אמר לו, מצד אחד, חז... לישיבה חזרתי, חזרתי בלי לחם, לא היה לחם, היה סגור, אבל חזרתי, אמר, עם מוסר השכל. אמר, זה בדיוק מה שעושה היצר הרע. מה עושה היצר הרע? הוא לא אומר לך, הוא רוצה ישר את ורשה. הוא לא אומר לך ישר לך תחלל שבת, לך תעבוד עבודה זרה. הוא רוצה קודם כל, תן לו להיכנס. מה זה כמו לפעמים, אתה עושה חור עם מקדח, אתה רוצה מקדח גדול? אתה לא יכול לקדוח. אין, זה יפוצץ את הכל שם. לא נכנס למקדח, מה אתה עושה? אתה עושה מקדח קטן, ואחרי זה מרחיב אותו. מאותו הדבר זה יצר רע. יצר רע, מה הוא רוצה? הוא רוצה קודם כל, תן לו להיכנס. תן לו להיכנס, חור קטן. כבר נכנס חור קטן, עכשיו הוא מתקדם לאט-לאט. לכן הוא אומר הרב, זה העבירה גוררת עבירה. אתה מתחיל לעבירה קטנה, אחרי זה זה ממשיך אחרי זה לעבירה אחרת, ועוד עבירה אחרת. החפץ חיים אומר, הדובי כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. אומר החפץ חיים, יש סוחר שהוא מוצלח, ויש סוחר שהוא לא מוצלח. אומר, יש סוחר, הוא מזבל, עושה כסף. אומר הרב קרלשטיין, אומר יום אחד הוא הלך ככה בעיר, הוא מסתכל באיזה חלון ראווה, חלוץ של פרחים. מה הוא מסתכל? הוא רואה קוצים בתוך הגרטל, צבועים, אדום, כחול וזה. אז הוא נכנס לחנות, אמרתי לו, אני לא רוצה לקנות, אני רק רוצה משהו מעניין אותי. מה תגיד לי, הקוצים האלה, הגרטל עם הקוצים, כמה הוא עולה? אמר לו, איזה סכום, איזה 300 שקל. אמר לו, מה, כל כך הרבה, מה זה הקוצים האלה? אמר לו, אתה רואה, מאחורה שם, יש שדה. הוא אומר, אני הולך. הקוצים מתייבשים, אני כותב את הקוצים, מנקה אותם קצת, צובע אותם, אחד באדום, אחד בירוק, שם אותם ככה, מניח אותם ככה בצורה יפה, מעצב את זה, שם בעצית, מוכר אותם. כמה עלויות יש לו שם? שלוש שקל וחצי, מה, כמה יש לו? קצת צבע על הקוצים? מה יש לו? איזה כמה עלויות? כלום. אמר זה שמזבל עושה כסף, זה סוחר טוב. אומר, יש סוחר אחד, הפוך, יש לו חלוט עם בגדים, הוא מרים את הזרם עם הפיל, נופל לו כאן, מתלכלך. הוא מושך את הזה למה לא מגיע, עם כזה כמו מסמר קורת הבגד. יש לו דברים טובים, הוא הורס אותם. אומר החפץ חיים, ככה זה גם ברוחניות. אומר יש אחד שהוא סוחר טוב, יש אחד סוחר לא טוב. אומר אתה מזמין, שני אנשים מזמינים עכשיו אינסטלטור, יש לו איזה סתימה. אחד, מה, כמה עלה? 100 שקל, נותן לו 100 שקל, נגמר. אחד אומר לא, הרי אני בא לקיים מצוות עשה דאורייתא, ביומו תיתן שכרו. אומר מה עשית עכשיו? עשית עכשיו בתשלום הזה זה זהב. קיימת מצוות עשה דאורייתא, אותו מעשה, מחשבה מחשבה עכשיו, אני מקיים עכשיו מצוות עשה דאורייתא ביומו תיתן שכרו אתה עכשיו נוסע במונית, משלם לו, תכוון אתה עכשיו מקיים מצוות עשה דאורייתא ביומו תיתן שכרו מה עשית, מה ההבדל? אומר זה סוחר טוב, זה סוחר לא טוב אתה עושה, גם ככה אתה משלם אתה עושה את אותה פעולה בדיוק מה, תכוון במחשבה אתה מקיים מצוות עשה אתה מכל דבר, אתה אוכל ארוחת בוקר אחד אוכל, אוכל בוקר, אוכל, אוכל, גמר לאכול, לא חושב כלום, למה היה רעי וחל? זאת אומרת, תחשוב, אני עובד, אוכל עכשיו, למה? שלי כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא, לעבוד את הבורא. אתה עושה מצווה. אומר החפץ חיים, כמה דברים אומר אדם שהוא סוחר טוב, יכול להרוויח מצוות כל רגע ורגע. הרבה, הרבה הרבה מעשים ביום שאתה עושה, חסר רק מחשבה. אותה פעולה אתה עושה. מחשבה, זה העלה את זה לרף אחר לגמרי. פעם הרבי מבלז נכנס לבית מדרש. ואז הוא ראה בול, בול על הרצפה. פעם זה היה נפוס, בולי וכל זה. אז הוא הריב את הבול הזה, עכשיו הוא לא יודע, זה משומש, לא משומש. אז הוא שאל את הגב"א מה, מה זה טוב או לא טוב זה הבול הזה? זה מישהו הוריד מהמכתב כבר? אמר, לא, זה בול טוב. אז הוא שאל, חבר'ה, מישהו נביא שהוא נפל בול? אז אחד מסתכל לחפש בכיס, אמר לו, לא בלי נפל. יש לך סימנים? אמר לו, לא כן, תמונה של בן גוריון, שם בבול. אמר לו, לא כן, הנה זה הבול שלך. אז הוא בא לקראת הבול, אמר לו רגע. עכשיו הרב היה בדיוק לפני תפילת מנחה. הוא כבר שם את הגרטל, ונתן ידיים לתפילה. הוא הוריד את הגרטל, הלך, נתן ידיים עוד פעם. בא, מר אלי בא לקיים מצוות עשה, השבת אבדה. הנה בא, נתן לו את הבול. עשה מזה עניין. אמר לו מה? הרב אמר למה? אמר לו מה זאת אומרת? מה זה מצווה? מצווה מהתורה, צריך הכנה. מה זה ככה? זורקים את המצווה? כמו שבקומרנה פעם בקומרנה, איזה יהודי אחד איבד את הגרטל שלו, מבלבל לו שם אז מישהו מצא, אמר חבר'ה מישהו איבד גרטל? אז זה אחד שם ליד הזה שם בכניסה, אמר לו זה שלי, שלי אז הוא בא לזרוק את זה, למסור לו את זה אז הרבי מקומארנה אמר לו, הלו, תעצור, מה אתה עושה? ככה מקיימים מצווה? אתה עכשיו מקיימים מצוות את השבת אבדה מה זה, ככה מקיימים מצווה? אתה זרוק את המצווה ככה? תיגש תכוון, לי, אני לקיים מצוות השבת אבדה, תן לקיים את המצווה. זה אומר חפץ חיים. בן אדם מקיים מצווה. אתה יכול לקיים מצוות תעשה דאורייתא, רק מחשבה. תחשוב, אתה בא לקיים מצווה. כל היום אדם יראה כמה דברים שאדם עושה במשך היום, רק בשינוי מחשבה אתה מקיים מצווה מהתורה. כמה מצוות מזדמנות לנו. רש"י אומר, הגמרא מביאה את זה, כתוב, את האנשים אנשים ועטף. יש מצוות הקל. שעולים לרגל, מה עושים? מביאים הקל את האנשים, אנשים ועטף. אז הגמרא שואלת, האנשים באים ללמוד, נשים באות לשמוע. טף למה באים? למטה מביא ילדים קטנים לבית המקדש. אומרת הגמרא, ניתן שכר לביאיהם. אז פעם, הרב ויירבך מסך שיעור. מסך שיעור בישיבה, גמר את השיעור, ואז... כל התלמידים באו ככה מסביבו, שואלים ככה דנים, מתפלפלים בשיעור ואז ככה איזה ילד אחד נכנס בין כל האלה שמסביב שם ואמר הרב, יש לי שאלה. אמר, מה השאלה? אמר, למה, למה צריך ללבוש, לנעול נעליים כשנועלים נעליים קודם כל נועלים ימין, אחרי זה שמאל, אחרי זה קושרים שמאל ואחרי זה ימין מה זה משנה? אני רוצה לראות מה שבא לי אמר לו הרב אויירבך אני אשאל אותך שאלה, אתה יכול לנעול את שתי הרגליים בבת אחת? אמר לו, לא, אי אפשר. אמר לו, אז ממילא אתה צריך להקדים איזה רגל אחת לשנייה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל. אתה ממילא עושה את זה. אז הקדוש ברוך הוא רצה לך, מה? מצווה. תעשה כמו שאני אומר לך, תעשה ימין, שמאל, תקשור שמאל אחרי זה ימין, נעבר את מצווה. אתה גם ככה עושה, תרוויח מצווה. אמר אותו הדבר, אה? אין לך מצווה? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לזכות את ישראל, לפיכך הבא בתורה ומצוות. רבי חניה מהקשה, אתה אומר כל יום. לזכות, עברת מצווה עכשיו. מה אכפת לך? אתה עושה גם ככה. אומר אותו הדבר. אתה רוצה לעשות הפוך? מה? לא, למה? לא, לא, עוד פעם. פעם. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את אין, ישראל. אין, אין בעיה. זה, זה לא משנה, זה מה שהוא אומר לו. לא משנה. מצווה, זכות המצווה, לא, אתה לא עושה שום רעש בשמיים ולא זה, אתה עושה רעש כי כן אתה מצווה. זה ציווי של הקדוש ברוך הוא. התורה אומרת לך לעשות, אתה עושה מה שאומר לך, מה שחז"ל אמרו לך אתה עושה. אז הוא אמר לו, אותו דבר גם בהקל. אומר האנשים, מה עושים? באים ללמוד, מצוות הקל. האנשים, מה עושות? מה עוד לשמוע. איפה יישארו הילדים? בבית לבד? ישאיר תינוק לבד בבית? ממילא הם יביאו את הילדים לשם. מה יעשו ילדים? ישאירו ילדים קטנים בבית? אומר לכן מה? הקדוש ברוך הוא תביאו, תביאו את הטף למה? תקבלו שכר. ניתן שכר למביאים. אתם גם ככה מביאים. אתם גם ככה מביאים את הילדים, לפחות שתביאו ותקבלו שכר. כתוב שהם קיבלו את ה... למה פרשת ניצבים באה אחרי פרשת כי תבוא? אז כתוב במדרש שהם שמעו את הסך קללות, הוריקו פניהם. כתוב והיו בלחץ. אתה שומע כל הקללות האלה? נהיו חיוורים. אז אמר להם משה רבנו, אל תהיו, אל תהיו בלחץ. אתם מצווים היום כולכם, הרבה הכעסתם למקום, ולא עשה איתכם כליה. והנה אתם קיימים, אז אל תהיו בלחץ מזה. אז אומר הרב לופיאן, אני לא מבין מה הפיוס הזה, מה, מה הוא פייס אותם? מה הקללות, מה? לא היה קללות. יש קללות. אז מה פייס אותם? אז אומר הרב לופיאן, שבעצם העונשים והאיסורים שהקדוש ברוך הוא מביא לאדם, למה הוא מביא אותם? זה לא נקמה, חס ושלום. אלא העונשים האלה זה שהאדם ישבר ליבו ויחזור בתשובה. אמר למשה רבנו, הרי ברגע שעכשיו אתם עכשיו שמעתם את כל הקללות ועכשיו החברתם, זה כבר עשת המטרה. לא צריך שיבואו עליכם. גם בלי זה כבר, אתם הגעתם למטרה. נשבר ליבכם בקרבכם, הגעתם למטרה. זה התפקיד של, של האיסורים. שאדם יישבר ליבו ויחזור בתשובה. כן? שלא יהיה גאוותן, שלא יהיה קשה, יתכופף. היה יהודי אחד, המגיד במזריד שהגיע יום אחד לבית מדרש. זאת אומרת, היה שעת לילה, הוא יצא מהחדר שלו לבית מדרש, והוא אמר לה, היו כמה חבר'ה שלמדו שם, אמר להם, תשמעו, יש יהודי אחד שהוא עכשיו קיבל על עצמו לפרוש במעשים הרעים שלו, והוא צריך רחמי שמיים, צריך עזרה גדולה. תתפללו עליו שיהיה לו סייעתא דשמיא, שהוא יצליח. אף אחד לא ידע מה מדובר בכלל. הוא המתפ... אומר, למדו, התפללו להצלחתו, לא ידעו בכלל מי זה. אבל טוב, נגמר הסיפור. אחד מהבני חבורה, אחרי כמה שנים, הוא נוסע לאיזו עיירה סמוכה. הוא נכנס לבית מדרש, שם, הוא רואה איזה יהודי אחד, רזה ככה, בדים בלויים, יושב, לומד, לא זז מהספר. ומגיע אליו איזה... נכנס עוד, עוד מישהו לבית מדרש אחר כך, הוא אומר לו, תגיד לי. משה, מה אתה עושה פה? איפה? לא ראינו אותך הרבה זמן, לא היית בעיר, כמה שנים כבר. איפה נעלמת? אז הוא ככה ניסה בהתחלה, לא רצה להגיד לו, אבל הוא אמר לו, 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 מה, איפה היית? ושואל, ושואל, הוא אמר לו, תשמע, אתה יודע אתה אתה את המעשים שלי, מה המעשים שלי היו. הוא היה, היה לו, הייתה לו עבודה, עבודה מועדפת. מה הוא היה עובד? הוא היה גונב סוסים. זו הייתה עבודה, הוא היה עובד בלילה. היה גונב סוסים. כל סוס שהוא היה רואה, בלילה הלך הסוס. מאה אחוזי הצלחה. כל סוס שהוא רואה מסמן אותו, לא נשאר הסוס. אז הוא אומר, ככה הייתי בעוונות הרבים, הוא אומר, הייתי גונב סוסים כל היום, רואה איזה סוס, בערב הסוס הזה לא נמצא. יום אחד, הוא אומר, אני עובר ככה בעיירה, אני רואה איזה עיקר אחד, יש לו שני סוסים ככה אבירים, ככה יקרים, טובים. אמרתי, זהו, הסוסים האלה היום בלילה, הם, הוא היה לוקח את הסוסים וגונב אותם, באותה לילה מוכר אותם. חצי מחיר, שליש מחיר, לא משאיר אותם, לא משאיר עקבות. אמר טוב, אומר חיכיתי לעת לה... רצון או הייתי חושך, הוא נכנס לאהובה, התחיל לטף את הסוסים ככה שלא, שלא יעשו בלאגן, לא עשו רעש, ככה שיהיו נכבדים אליו, שם להם בפרסות שלהם בדים שלא עשו רעש שהם יוצאים, הוא ככה מתארגן לפני היציאה, אחד העובדים היה יושן בעליית גג. הוא לא ישן תמיד, אותו יום, מדי פעם היה יושן, אותו יום או לילה הוא ישן שם בעליית גג. הוא שומע רעש, הוא מסתכל, רואה מישהו, רואה גונבים את הסוסים. אז הוא קפץ מהגג החוצה, הלך, הזיק את הבעל הבית, הזיקו את כל השכנים מהר, הוא פתאום שומע בחוץ רעש, קלשונים, צעקות בחוץ. הוא מסתכל מאחור, כי כמעט תקבל התקף לב. הוא רואה מלא אנשים, איכרים, עצבנים, מחפשים כבר, כל פעם נעלמים עם סוסים. סוף סוף תפסו את ה... דג השמן הזה. אומר אותו רגע, אומר, הוא אמר, ריבונו של עולם, אני אמנם חי כמו גוי גמור, רק המעשים שלי השם מרחם, אבל, אומר, נכנסו לי רואה בתשובה. אמר <"היימש>, ריבונו של עולם, אתה מציל אותי, <תשובה> אני משנה <תשובה> <אני>, ש... <"אני, תשובה> ש... את המעשים שלי, אני יותר, <תשובה> יותר לא גונב. הוא אומר, אחרי כמה דקות הוא התחיל לשמוע את הצעקות, מתחיל זה, נכנס ללחץ עוד יותר. <תשובה> הוא מסתכל, אמר ריבונו של עולם, אני מקבל על עצמי, אם אתה מציל אותי מכאן, אני חוזר בתשובה. זהו, אני יותר לא עושה את זה. חוזר בתשובה, חוזר במעשים שלי, חוזר... הוא אומר, זה אותו רגע שהיה, שהיה שם, מגיד ממזריץ', אמר להם יש יהודי שהוא בצרה, צריך עזרה. הוא פתאום עלה לו רעיון. הבחור הזה שעובד שם, שהיה יושן בעליית גג, הבגדים שלו היו למטה, והוא היה יושן למעלה, עם פיג'מה. אז הוא מה עשה? לקח את הבגדים שלו, מילא אותם בקש, ככה כמו איזה דמות של אדם, בובה כזאת, שם אותו על הסוס, קשר אותו על הסוס, ככה מכופף, הוא ניגש ליד הדלת עם הסוס, פתח את הבריח, פתח את הדלת, נתן פעיטה לסוס, הסוס התחיל ככה לרכוב החוצה, והם ראו את הסוס עם רוכב עליו, התחילו כולנו לדוף אחרי הסוס. הם רצים אחרי הסוס, הוא ראה את רצון, יצא מהדלת, רץ, ברח משם, אמר מאותו יום, עמדתי בדיבור שלי. מאותו יום ברחתי משם. באתי לכאן להעיר כאן, קיבלתי על עצמי תשובה, מרגשתי איך הקדוש ברוך הוא הציל אותי מהשיניים שלהם, איך יצאתי משם בניסי ניסים. אמר לו, אומר אותו היום, אני נמצא כאן. עכשיו ההוא יושב מקשיב, הוא שומע, אומר לו, תגיד, נו, מתי זה? כמה שנים אתה כבר כאן? אמר לו, זה היה בט"ו, באב, שנה כזאת וכזאת. הוא נזכר, זה בדיוק אותה השעה שהם היו אצל הממגיז במזריץ'. הוא אמר להם, יש יהודי אחד. שהוא רוצה לחזור בתשובה והוא צריך עזרה מה זה היה בדיוק אותו הזמן אומר הרב <coughs> כמה אדם צריך בימים האלה באמת לחזור מכל דבר שיש לו העבירות שיש לו דברים קטנים בין אדם לחברו בין אדם למקום היה האבא, אבא של האמא ואבא של רבי יהודה פתאיה האבא שלו קראו לו חכם משה הם היו גרים ובשכונה שלהם הייתה איזו אישה אחת שהייתה מצערת את אשתו כל הזמן. הייתה מתעללת בה, מבזה אותה, צועקת עליה, כל הזמן הייתה מבזה אותה. והיא מסכנה מבליגה, לא אומרת שום דבר. היא אומרת לבעלה, מה טוב, אולי תפסיק, אולי תפסיק עם זה. כמה בן אדם יכול ל... ככה ל... ל... להציק? לא הפסיקה. אומרת, הייתה לוקחת את המים שלה, שוטפת את הבית, מעיפה להם על הכביסה שלהם. פעם, פעמיים, הוא אומר, תבליגי, לא נורא. והיא שותקת, לא אומרת חצי מילה. הוא אומר, הילדים שלה עוברים ברחוב, היא רואה אותם, מתחילה לצעוק עליהם ליד כולם. זה היה בלתי אפשרי, אבל הייתה מבליגה כל הזמן. הייתה לפעמים ממש נשברת. עברו שנים, יום אחד האישה הזאת הזדקנה והלכה לבית עולמה, נפטרה. אותו יום שנפטרה, היא באה בחלום. לאשתו של חכם משה פתיה. היא באה אליה בחלום, היא אומרת לה, תמחלי לי, תמחלי לי, הייתי טיפשה, נהגתי בך לא בצורה יפה, זה לא, לא אשמתי, אבל תבקשי לבקש ממני תמחלי לי. היא התעוררה בבוקר, אמרה, אני מוחלת לה מחילה גמורה, מחו לך, מחו לך, מחו לך. טוב, חשבה שנגמר הסיפור. בלילה, עוד פעם באה אליה בחלום. היא אומרת אני מבקשת, תמחלי לי. אני מבקש את סליחה, תמחלי לי. אמרה, טוב, אולי לא מחלתי בלב שלם. בלב שלם. היא ישבה קצת עם עצמה. אמרה, טוב, אני מוכלת לה, מחילה גמורה, מחו לך, מחו לך, מחו לך, מוכלת לה. אה, כיבדה שנגמר. פעם שלישית באה אליה, עוד פעם אותו דבר. אמרה, יש לי צער גדול, ממה שציערתי אותך, תמחלי לי. אמרתי, מה, מחלתי לך כבר? אמרתי, היא ישבה בבוקר, צריכה לדון את הלקו זכות. אולי, אני צריכה לדון את הלקו זכות. טוב. מחלה לה גמורה, אחרי שדנת על כף זכות, שהיא הייתה מסגרת אולי על איזה בעיה, אולי איזה משהו, הייתה בטורה, עכשיו נגמר הסיפור. לא, לא נגמר הסיפור. עדיין בא אליה עוד פעם, לא... אם חלילי, את אל... בחילה גמורה. הלכה לבעלה, אמרה לו, תראה, אני כבר מחלתי לה כמה פעמים, שלושה-ארבע פעמים כבר, היא עוד פעם באה אליה בחלום. אמרה, תלכי לחכם, אבא של הבן איש חי, חכם אליהו, חכם אליהו חיים, אבא של הבן איש ספרי לו את החלום. היא הלכה, סיפרה לו את כל הסיפור, אמר לך חכם אליהו חיים, הפגיעה שהיא פגעה בך היא כל כך חמורה, שזה לא זאת שאת מוחלת ככה. תגידי לבעלך, היא קחה עשרה אנשים על קברה, ותלכי שם בפני העשרה, ותגידי שאת מוחלת, בפני עשרה. היא אמרה לבעלה, מהר הלכו לבית העלמין, עשרה אנשים, היא פרצה בבכי, אמרה לי, מוחלת לך בחילה גמורה, בלילה... היא חולמת אותה, אבל הפעם היא באה ככה מחייכת, אמרה לה, השם מברך אותך, שאת ככה מאכלתי מחילה גמורה, עשית לי נחת. עכשיו, בזכות זה, היא הביאה לה, רוצה להביא לך מתנה. הביאה לה איזו קערה עם לוביה ירוקה וקנקן של מים. טוב, היא התעוררה. מה זה הלוביה עכשיו? מה זה ראש השנה עכשיו? לא ראש השנה עכשיו. מים ולוביה, מה? אז היא הלכה לרבי אליהו חיים עוד פעם, אמרה לו הרב, המחילה עזרה. אבל הביאה לי לוביה וזה, קרה עם לוביה ומים, מקלקל עם מים. אמר לה, בגלל שאת מחל צימחת אותה, בשמיים רוצים לשמח אותך, ויהיה לך בן שאיר את ישראל. וזה היה בתר י"ח. תר י"ט נולד רבי יהודה פתיא, שנה אחרי בדיוק. זאת אומרת, זה נתנו לה מתנה, למה? כמה היא מחלה, כמה שציערו אותה היא מחלה. סלחה לה. הגדלות של האדם, שאדם יודע למחול. היה... נושא מה שדיברנו, בש... קשור לסוף המסכת שדיברנו, יש בתשובת הגאונים, כתוב שם מה חידוש. מה כתוב שם? שאם הנפל מומר למים שאין להם סוף, אז אשתו מותרת להינשא. הרי מים שאין להם סוף, אם אדם נופל למים שאין להם סוף, לא רואים את הקצוות, אז האישה אסורה להינשא. למה? אתה לא יודע, היא מתה, לא מתה. אם זה יש מים, אתה רואה את הקצוות, ארבע הקצוות, אתה רואה שהוא לא עלה, אדם לא, טבע ולא עלה, אז אתה יודע שהוא מת. אתה רואה, אם היה יוצא, היית רואה אותו. אבל מים שאין להם סוף, אז אשתו אסורה. אומר, אומר שם, במומר, אשתו מותרת. אז הוא אומר, שאל את זה רבי שלום מקמינקה, הוא שאל את הרבי מירוז'ין. הרי ההלכה, שאם אדם נופל למים שאין להם סוף, אשתו אסורה. למה? שהם עולם מצד אחר. אז מה קרה פה אשתו מותרת? אז הוא אמר לו, הרבי מירוז'ין, למה בעצם אדם שנופל למים שאין להם סוף, אשתו אסורה? אמר לו כי מים שאין להם סוף אומר האדם הזה בגלל שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא שהוא אין סוף שיושיע אותו אז לכן הוא ניצול ממים שאין להם סוף מהקדוש ברוך הוא אין סוף והמים אין להם סוף הוא מאמין בקדוש ברוך הוא הוא יוציא אותו מהמים האלה אבל המומר הזה שהוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא שהוא אין סוף אז לכן הקדוש ברוך הוא לא יציל אותו בגלל שאין לו אמונה שהוא יציל אותו אז הוא אמר לו אמר לטס שואל כתוב בסימן תקפ"א התז אומר שם, על מה שהביא הטור, הטור אומר שופר, ראשי תיבות, אין שטן ואין פגרה. אז שואל התז, בסדר, שופר ואין פגרה זה שופר. אבל מה עם האין? האלף בהתחלה, כתוב אין שטן ואין פגרה, מה עם האלף? אז אומר התז, לפי זה הוא מסביר, אומר שאדם מאמין שהקדוש ברוך הוא אין סוף, אז גם מידת הרחמים שלו היא אי סוף אז אומר הוא, מה הקדוש ברוך הוא חוזר? כל שנה ושנה חוזר ומוחל לנו על העבירות כל שנה ושנה. למה? כי הוא רוח עמים סוף הוא מוחל לנו. שנה שעברה עשית את העבירות. עוד פעם אתה מבקש סליחה, הוא מוחל לך. עוד פעם אותו דבר. שנה שעברתם עושה עבירות, מבקש סליחה, הקדוש ברוך הוא מוחל. למה? הקדוש ברוך הוא אין סוף זה לא בן אדם. בן אדם אתה דורך לו על הרגל, אומר לו סליחה, סולח. תעקוץ אותו, עקצת אותו עכשיו בעשר אלף שקל, תגיד לו סליחה בלי הקדוש ברוך הוא זה לא ככה אין סוף ברוך הוא כמה שאדם חטא כמה שהכל אתה רוצה לחזור בתשובה אתה מבקש סליחה אין סוף אז הוא אומר זה מה שהוא אומר מה הכוונה אין שטן ואין הוא אומר שהאדם לוקח את הקדוש ברוך הוא שהוא אין סוף כן? זה השופר אין שטן ואין פגרה אם האלף הם אלופו של עולם אדם שמאמין בקדוש ברוך הוא אין שטן ואין פגרה השופר הזה מעביר בעצם את הכל שגם הקדוש ברוך הוא מוכר לו פעם אומרים פרימישלן היה רבי אליו רבי משה דוד אשכנזי, הוא רצה לעוד לארץ ישראל ואז הוא אמר לו, תראה, אתה יודע, הים הוא אכזרי לפעמים הוא לא נותן משתולל, לא נותן לאנשים להגיע לארץ ישראל אז הוא אמר לו, אני אתן לך, יש לי חלה אני אתן לך את החלה שלי, אם יהיה איזה משהו, נזרוק את החלה למים, הים ירגע טוב, אומר, באמצע הדרך הים התחיל להשתולל, גלים ככה גבוהים הוא נזכר בזה, לקח את החלה, זרק אותה למים, והמים רגועים, נרגעו המים. הוא אומר, מה זה חלה? הוא אומר, חלה זה חנון המרבה לסלוח. מה? זה אין סוף. הוא אומר, זה מה שכתוב. כתוב ב... שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. הוא אומר, שלח לחמך, הוא אומר, זה הלחם, החלה, על פני המים. הוא אומר, שתאמין שכמו שאמרנו, שהמים זה אין סוף. ככה הקדוש ברוך הוא זה אין סוף. מה שאדם שמאמין שהקדוש ברוך הוא זה אין סוף, שכמה שאדם חטא, הוא יכול לחזור בתשובה. יש לך אמונה כזאת, הקדוש ברוך הוא ימחה לך על העבירות. היה בביאלה, הייתה איזו אישה אחת שהייתה עגונה. שנים. האישה הייתה עגונה, והיא פנתה לבית דין, היא רוצה להתחתן. מעלה הלך למסחר. כמה שנים. היה אמור ללכת לחצי שנה, וארו ארבע-חמש שנים ושום דבר. לא שלח מברק, לא כלום, נעלם. רוצה להתחתן, שמע, אבל לא יכול להיות שהוא חי. אז הבית דין שם, ישבו שם, עשו שם כמה חכמים, להתיר עגונה זה לא פשוט. ישבו, ישבו, ישבו שם כמה ימים טובים, כל הספרים ראשונים ואחרונים, והחליטו להתיר אותה. כל הראיות שהיה וכל מה שלקחו העדויות, שבעלה כנראה נהרג שם, נפטר שם, ומסכנה היא נשארה עגונה, רוצים להתיר אותה. היה ביניהם שם רבי יעקב דוד ויינטרוב, הוא גם ישב איתם, הוא גם פסק איתם את ההלכה שהאישה מותרת, שרצו לחתום על הפסק הוא אמר להם אני לא חותם אמרו לו למה הרב לא חותם, הרב היה איתנו ב... בכל הדיונים, הרב הסכים אמר להם נכון להלכה אתם צודקים שמבחינת ההלכה של המעלה, שהסקנו מסקנה שהיא מותרת אבל אני אומר לכם שבעלה חי אמרו לו, מה זה רבנו, מה זה רוח הקודש? לא פוסקים לפי רוח הקודש. פסקנו הלכה. אמר להם, תשמעו, זה לא רוח הקודש, אני לא נביא ולא כלום. אבד סוד השם ליריעיו. אמר, אמר, אני, כשבאתי לחתום, לכת... היד שלי לא נותנתי לכתוב. אני מרגיש שזה סימן משמיים שהבעלה חי, לכן אני לא יכול לחתום. אמרו לו, מה זה, ככה אנחנו נפסוק הלכה? אמר להם, תשמעו, בואו נעשה ככה. האישה הזאת כבר חמש שנים עגונה. בואו תחכו חצי שנה. אם בעלה יבוא בחצי שנה, הרווחנו. אם לא, תחתמו. אני אומר לכם שתוך חצי שנה בעלה יבוא. הוא טוב. תראה, לחתום עכשיו, אחרי שהוא אומר לך דבר כזה, ידעו שהצדיק גדול היה בעל מופתים. אחרי שהוא אומר לך דבר כזה לחתום, צריך הרבה אומץ. אמרו, אתה יודע מה? בסדר. בגלל שאפילו שיצא לנו ש... לנו שזה מותר, אמר נחכה חצי שנה. ואז הם חיכו. שבוע לפני החצי שנה מגיע בעלה. הוא התבלבל מזכה באיזה מדינה והגיע לאיזה מקום, זה לא כמו היום, יש לך טלפון, האשם המצה ואוניות, ואין לו כסף ועבד, עבד ועבד. הגיע. אמרו לו, מה זה? הצלת אותנו. השם ירחם, אתה מתיר עכשיו אשת איש. אסורה על בעלה הראשון, אסורה על בעלה השני. יוצאת משניהם, מהבנים המזרים, מהשני. מה לא פשוט. זאת זה סוד השם נראה בו. וזה הקדמה לסיפור שהיה איתו. מה היה איתו? זאת הוא היה, הם היו חסידים של רבי שמחה בונימי מפשיסחה. החמיב היה רבי אברהם סופר, קראו לו. הוא היה תלמיד של רבי בונימי פשיסחה. עכשיו, הוא היה גר בעיירה פלבנה, זה ליד רדומסק. אז יום אחד... הייתה הילולה של הרב שמחה מפי מפשיסחה הוא היה בהילולה, היה עשה שם טיש בערב הוא חזר הביתה, בלילה חזר מאוחר הביתה, רוצה לישון, קריאת שמע, נכנס לישון מאמצע הלילה הוא חולם, חד בלילה שחמיף בא אליו בחלום, חמיף חי ברדום שקור גר, בא אליו בחלום זה רבי אברהם סופר הוא אומר לו, תשמע רבי דוד, יש לי בקשה ממך, אבל עכשיו תעשה אותה יש ספר תורה, הוא היה סופר סתם, סופר מומחה, יש ספר תורה שכתבתי לחסידי גור ברדומסק, ויש בספר תורה אות ו' מיותרת, הספר תורה פסול. אמרנו, פרשת במדבר, פסוק כזה וכזה, יש ו' מיותרת. זו הטעות היחידה שיש בכל הספר תורה. אני מבקש ממך, תיגש לשם, ותמחק את האות, תכשיר את הספר תורה הזה. הוא מתעורר מהחלום. הוא אומר, לא, מה, מה זה החלום הזה? אומר הרי חמיב גר ברדומסק אז מה הבעיה? הוא סופר סתם תיגש לבית כנסת, תמחק את זה למה אני צריך לבוא מהעיירה סמוכה פלבנה הזאת לרדומסק ואני בכלל לא סופר סתם ואני לא יודע לכתוב בכלל ואני לא יודע למחוק למה שהוא יבוא אליי? אז הוא בתחילה רצה לחזור לישון אבל הוא לא אמר רגע, החלום הזה נראה לי זה חלום הזה אמיתי יש חלום, אתה מרגיש חלום אמיתי הוא התחיל לסובב בבית ככה, לא ידע מה לעשות אמר אני הולך, אבל מה הוא ילך? אין לו כלים של סופר סתם, הוא לא ידע לכתוב, הוא לא ידע למחוק. אז הוא ניגש, היה אחד התלמידים של רבי אברהם סופר, הוא לימד אותו סתם לכתוב, והוא ניגש אליו, דופק לו באמצע הלילה, שעה אחת וחצי, שתיים בלילה, דופק, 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 הוא יוצא עם פיג'מה, מסכים, העיר אותו. הוא אמר, רבנו, מה, מה קרה? שתיים בלילה, מה קרה? קרה, קרה משהו? אמר לו, האמת שכן, אני אספר לך. סיפר לו שרבי אברהם הסופר בא אליו החלום, הוא ביקש ממנו לגשת לעיירה רדומסק שם ולתקן את הספר תורה הזה. אמר לו, אני בא, חמש דקות אני בא, התארגן מהר, לקח את התיק עם הנוצה, עם הדיו, עם הסכין לגרד. הם הגיעו לרדומסק, אז אמרו, ניכנס לרבי אברהם, נשאל אותו או שנמשיך ישר. אמר לו רבי דוד מיינטרוב, לא. החלום, חלום אמיתי, אין שאלה. תמשיך לבית מדרש. הוא אומר, מגיעה לבית מדרש של גור, נכנסים לבית מדרש, הדלותות היו פתוחות, הם פותחים את ההיכל, פותחים את הספר בפרשת במדבר, פסוק שהוא אמר להם, הם רואים ו' יתרה, כמו שאמר להם הרב בדיוק, ו' אחת מיותרת. הוא מחק את הו' עם הסכין, סידרו שהכל בסדר, סגרו את הספר, אמרו עכשיו בוא ניסה לרבי אברהם, נגיד לו שעשינו את השליחות שלו. מגיעים לבית של הרב, הם רואים מלא אנשים בחוץ. מלא אנשים. מה קרה? אומרים להם שהוא נפטר. מה התברר? שהנשמה שלו רצה לעלות למעלה. כמו מה עיכב אותו? הספר תורה פסול הזה. ספר תורה שהוא כתב לחסידי גור, הספר תורה פסול. ועכשיו הבנתי, ולא הצלחתי להבין, אם אתה גר פה ברדומסק, מה הבעיה? תלך דקה, תמחק. נגמר הסיפור, מה צריך להגיד עכשיו לחתן שלך שיבוא מי... מהעיירה הסמוכה לעיירה ההיא למחוק את זה? אומר רק אז, הבנתי מה קרה בכלל. אומר הוא הלך, ואז הוא אומר להם זה, בעצם אומר מה זה, תראה מה זה, הדבר שאדם עושה לא שלם. אדם, לא עבירה, אדם עשה, מסכן בשוגג, כתב ספר תורה, ספר תורה לכתוב זה לא פשוט, כמה שאתה מנסה לדקדק, כמה שאתה מנסה לדקדק, בורחת בורח לך איזה אות. אתה רואה שמה שגם דבר כזה שאדם עשה בשוגג, גם זה עיכב אותו מלעלות. הוא לא רצה, רצה לעלות שהכל מתוקן. ורק אז הוא הבין בעצם מה היה כל התהליך. סיפר הרב הימן, הוא סיפר שהם היו שני חברים בישיבה. הם היו שני חברים טובים, הם התחתנו באותו גיל, היו באותה שכונה, ממש חברים טובים היו. והיה עוד איזה חבר שלישי איתם, שהחבר הזה... הוא התחתן מבוגר. אחרי זה ארבע, חמש שנים אחרי, אחריהם היה, התחתן. אז הוא התחתן הוא הזמין אותם כמובן. שלושה חברים טובים. ואז הם הגיעו ל... הם היו עושים בישיבה ככה איזה טקס פרידה מהחתן. הם הגיעו לישיבה, והחבר שלו, הוא היה עשה כזה כמו חרוזים. דבר על החתן וחרוזים. אז הוא עלה ככה לכיסא והתחיל ככה להגיד חרוזים על החתן. כל מיני דברים, אמר הנה, תראה כמה זמן הוא משך, אנחנו כבר זקנים כבר, הוא עכשיו רק מתחתן, גיל איזה 27, 8, אבל תוך כדי שהוא מדבר, אז הוא פלט איזה משהו שהוא לא היה צריך לפלוט, והיה לו איזה משהו, בעיה בריאותית, בעיה בגוף, והוא סיפר עכשיו, מי היה שם? מלא מאחורים חדשים שלא מכירים אותו, הוא כבר נמצא שם כבר מה... זקנים כבר, חמש, שש שנים כבר כולם התחתנו לפני כן, והייתה לו איזה בעיה בגוף שהוא לא רצה שאף אחד ידע. ידעו מזה, אף אחד לא דיבר על זה. והוא בא וסיפר את זה. גמר שם את ה... זה, אמר, היה צחוקים, צחק קצת, וזה, ככה, שמחה טאטה וקלה. ואז כשהוא ירד למטה, אמר לו, תגיד לי, למה היית צריך לספר את הדבר הזה? אתה יודע שאני לא רוצה שידעו את זה. זה בינינו, למה אתה צריך לספר את זה? הוא אמר, אני לא רוצה איתך שום קשר יותר, אל תדבר איתי בכלל, לא רוצה לדבר איתך בכלל. אמרתי, תשמע, אתה צודק, זה בטעות. נפלט לי, לא התכוונתי, אומר כמה שהוא התנצל, אמרתי לא שמע, הכל בסדר, אבל שמו מרחק. חשבתי שאתה חבר אמיתי, חבר, אבל אחד שככה מתנהג בצורה כזאת, אמר זה לא חבר. אמר, הוא כל כך נשבר, אומר, נפלט לו ככה, תוך כדי שמחה, זה רק איזה משהו בטעות. הוא היה פוגש אותו בבית כנסת, דבר איתו, אומר, הוא היה קר, שלום, שלום, וזהו. פוגש אותו בדואר, גם כן, במקום שהוא ידבר איתו. הוא אומר, כל כך היה לו צער, הוא תפס אותו במחד, אמרתי שמע. אני רוצה לחזור חברים כמו שהיינו. בן אדם עשה טעות, אני מבקש סליחה, קורה. נפלט לי, לא בכוונה. כמה שהוא מנסה לדבר איתו, שום דבר. אומר, הגיע פורים, הוא אמר לאשתו, תראי, השנה את עושה כמה משלוחים קטנים, עושים משלוח אחד ענק. היא ידע לבד, אבל מה הענק? החבר הזה. אולי זה משהו יזיז. טוב, הכין איזה משלוח, קנה, השקיע בו. ככה עיצב אותו גם, שתה איזה כוס יין ככה שיהיה לו מצב רוח. 11 בבוקר, דופק לו בדלת, כן, נכנס עם המשלוח מנות, הוא היה ואשתו שם, ואז הוא התחיל להגיד כמו דברים בשבח שלו, אמר לה איזה בעל זכית, איזה מידות טובות יש לו, והכל התחיל לשבח אותו ככה בפני אשתו, ככה שמח, שם אותו משלוח מנות ויצא. הוא הלך הביתה, בערב הוא הגיע אליו חזרה. אז הוא הביא לו את ה... הביא לו גם בשלוח בנות, הוא אומר, התחבקו ביניהם. אמר לו, תשמע, אני רוצה לחזור להיות כמו שהיינו. תשמע, טעיתי. אני מודה, עשיתי טעות, בן אדם עשה טעות, בבקשה סליחה. רוצה להיות חברים כמו שהיינו. אמר, תשמע, אני מוחה לך, אני יודע, קורא טעויות, מחה לו, חזרו להיות חברים. הוא אומר, איננו חברים יותר טוב ממה שהיינו פעם. לפעמים זה גם בין בעל ואישה, יש לפעמים איזה, איזה, איזה ככה, איזה סכסוך קטן, לפעמים הקשר הזאת אחרת יותר טוב ממה שהיה לפני כן. אה? תלוי איפה ה... זה, כמה אתה מושך, כן. אז הוא אומר, אומר, אותו הדבר זה כשאדם מבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה. אדם מבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה, אדם עשה עבירה, עושה עבירות, מבקש סליחה. הוא אומר, זה לא דומה מביא מתנה, מביא מתנה. מביא משלוח מנות ולא מביא משלוח מנות. אומר, אדם מבקש, סליחה, סליחה, בסדר. ואדם מבקש סליחה, ואתה מביא, אתה רואה כבר חודש אלול, הוא שולח, עושה, משתפר, מביא מצוות, עושה דברים טובים, זה כבר שונה לגמרי. למה אתה מראה שאתה משנה את הכיוון? לא רק שאתה מבקש סליחה. אתה רואה שעם הסליחה, אתה מביא גם מתנה, אתה מביא דברים טובים. היה רבי חיים וולוז'ין, כשהיה מגיע היום של סליחות, היום הראשון של סליחות, האשכנזים היו מתחילים, יש להם, ב, הם אומרים, בעזרה הסופר, כמו שאנחנו אומרים בצומות, אלוהי, אלוהי. אמר לפניך אלוהי בושתי ונכלמתי להרים פני אליך אז הוא היה מתעלף אומר אם עזרא הסופר קודש קודשים הוא היה מתעלף מה אנחנו? בושתי הוא מתבייש להרים את הראש מה אנחנו נגיד? עזרא הסופר אומר עולם בושתי מלהרים אליך מה אני, אני יכול? מי אנחנו בכלל? מה אתה משווה את הדורות האלה בכלל? אומרים שהיה נפוליאון נפוליאון הוא היה מלך תקיף אבל הוא היה גם יורד לעם אז הוא היה כל פעם מגיע לאיזה עיר אחרת. עכשיו שמגיע, מגיע לעיר, מגיע נפוליאון, אז היו מכינים את הכל, כל העיר, מקרצפים אותה, מכינים, היו מכינים לו חדר, אנשים היו באים אליו, קבלת קהל, היה מתייעצים, מדברים איתו קצת. אז כל עיר שהוא מגיע, היה ככה ראש העיר, היה מארגן את כל העיר, והיה אחד שהוא היה אחרי הטקסים. הוא היה בא לראות בכל מקום שהכל כמו שצריך, שלא יהיה בושות, אם תעצבן זה בלגן. אז אומרים באיזה עיר אחת, לפני שהוא הגיע, צבעו את זה, את כל מה שצריך, גזמו את העצים, סידרו הכל, עשו איזה חדר אחד ככה יפה, הביאו אדריכל, הייצב להם את החדר, סידר הכל, ספות, כיסאות, שולחן, ועוד מה שצריך, והיה להם איזה וילון אחד, וילון שעולה ממש מאות אלפי שקלים, רק הווילון הזה. ממשי מיוחד עם פסים של זהב. כל אחד שרואה אותו, אתה נשאר עם פה פתוח. ושמו אותו בצד, אמרו זה לפני שהוא לא התלכלך, שהוא יגיע הזה של הטקסים, השר של הטקסים, נתלה את הווילון הזה. טוב, הגיע, הגיע היום, השר של הטקסים מגיע, עובר ככה, מסתכל, עובר בכל הזה, הכל פיקס כמו שצריך. אומר להם, את הוילון הזה תורידו. אל תשימו את הוילון, orign, שימו וילון אחר. הוא אמר, מה, מה הסופר נשים וילון אחר? זה הוילון, אתה יודע כמה עלה לנו? זה הוילון הכי יפה שיש לי, לא תמצא יותר יפה מזה. אמר להם, זו הסיבה, בגלל זה. בגלל זה תורידו אותו. אמרו לו, למה? אנחנו רוצים שיהיה הכי יפה. אמר להם, תקשיבו, כשאדם בא, יושב לפני נפוליאון, הוא צריך להתרכז רק במלך. לא להסיח דעת ודברים אחרים. אם הוא יושב עכשיו פה והוא יסתכל על הווילון, והוא כל כך מתפעל מהווילון הזה אז מה יקרה? הוא מתחיל להסתכל על הווילון, והוא מדבר איתו והוא מסתכל על הווילון. הוא אומר אסור שיהיה דבר שמסיח את הדעת. צריך שהוא יתרכז רק בנפוליאון, לא במשהו אחר. זה יותר מדי יפה, תורידו את זה. הוא אומר הרב, אומר אותו הדבר, אומר אדם בא עכשיו להתפלל בראש השנה. אתה בא להתפלל בראש השנה. מה? עברו לפני מלכויות זיכרונות, שופרות, אתה בא להתפלל לפני המלך. אומר, אדם אסור שיהיה לו עשר דת בדברים אחרים. אתה בא עכשיו, תסיר את כל הדברים. אתה בא עכשיו יום הדין. יום הדין, אתה עכשיו בא ומתפלל. אל תשאיר שום דבר שישיח את הדעת. כל דבר שמשיח את הדעת, תשתדל שהתפילה תהיה זכה, שתהיה נקייה. לא דברים אחרים. יש בסוף זמן שאתה, יש לך, אתה רוצה להגיד בקשות, לבקש דברים, בסדר. אבל כשאתה בתפילה, אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא, באמצע התפילה, תחשוב רק על ההמלכה של הקדוש ברוך הוא, מה שצריך בתפילה. אחרי זה בסוף אתה עושה כל מיני בקשות, אפשר להוסיף בסוף. אבל העיקר זה שבזמן שאתה ממליך את הקדוש ברוך הוא, מתכוון להמליך את הקדוש ברוך הוא, ולא דברים אחרים. אתה עכשיו מעופף בכל מיני עולמות, אתה נוחת והולך וזה, ואתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא עכשיו. היה, היו שלושה בחורים שלא מזמן, אם אתם זוכרים, תפסו אותם ביפן. שלושה בחורים, בחורי ישיבה, שמישהו דחף להם איזה משהו, ותפסו אותם שם, והאשימו אותם בכל מיני האשמות. אז הרב גרוסמן, הוא נסע עם איזה כמה רבנים לעזור להם. הם נסעו לשם, היו שם בבית חב"ד שם, ניסו מאוד לעזור לבחורים האלה, היו צריכים להעיד עליהם, כל מיני דברים, שהם בסדר, ולהוכיח. אז כשהם היו מבית חב"ד שם, אז הוא מספר שהם ישבו שם, ואז הפעיל שם של בית חב"ד, הוא אומר לו, אתה שומע? יש פה, אתה רואה את היהודי הזה, את הבחור הזה? מה זה מסכן נשמה, נשמה אבודה. נשמה תקועה. אמר לו, מה, למה, מי זה? הוא אומר, זה האימא שלו יהודייה, האבא שלו יפני. יש לך איזה יפני שם. עכשיו, האבא, האימא שלו, היא רוצה לקרב אותו לתורה. לא שהיא דתייה, אבל רוצה לפחות שיהיה יהודי. והאבא רוצה שהוא יהיה יפני. כל אחד מושר לכיוון. אמר לו הרב, אם הרב יכול לעשות איזה משהו לעזור, זה הצלת נפשות. טוב, אז הוא התחיל לדבר עם הבחור הזה, דיבר עם הבחור וזה, אמר לה, אימא, תשמעי, אולי אני אקח אותו לארץ. יש לי ישיבה, מקום, יאכל, ישתה, ארץ ישראל, תרחיק אותו מבעלך פה. היא אמרה לו בשמחה רבה, תיקח אותו לארץ, איזה תקופה, נראה איך הוא יתאקלם שם. אמרו לקח אותו לארץ, לקח אותו לישיבה שלהם במגדלה העמק, התחיל ככה לקרב אותו, היה כל ערב שבת, היה מגיע אליו לסעודת שבת, התחיל לקרב אותו, הבחור התחיל, עלה על הדרך, עלה על דרך המלך, התחזק, התחיל לחזור בתשובה. אמר טוב, מה עם אמא שלך, את השירות השם ביפן שם? מה אוכלים שם? מה עושים שם? אומר התחילה, אמר תביא את אימא שלך גם לארץ. אומר הביא את אימא שלו לארץ, אימא שלו גם כן התחילה פתאום לשמור שבת, הבן שלה שומר שבת, מה זה שבת בכלל? שבת, התחילה התחיל, התחיל, התחיל לקיים מצוות, התחילו ככה לאט לאט, חזרו שניהם בתשובה שלמה. אז הוא אמר, תראה מה זה, אני חשבתי בכלל, שאני הלכתי בשביל השלושה נערים היפנים, תפסו דם היפנים. בסוף הוא אומר, תראה, כל מה שהלכתי, זה ברוך השם עזרו להם גם כן. אבל תראה, נשמה טועה של יהודי. אבא שלו יפני, אימא שלו יהודייה, והקדוש ברוך הוא לא מוותר על אף נשמה. גם יהודי כזה רחוק, יהודי כמה שהוא רחוק, אבל הקדוש ברוך הוא לא מוותר על אף אחד. היה אחד, הוא סיפר, הרב רוזנבלום, הוא אומר, מה זה, מה זה בעצם לחזור בתשובה? לחזור בתשובה, כמו שאמרנו קודם, אם אדם דורך עליך, זה קל לסלוח לו. אבל למה שאני עושה לך משהו רציני, זה הרבה יותר קשה. הוא אמר שהיה איזה יהודי אחד, הוא סיפר, הוא פגש אותו ברחוב, הרב אוזנבלום, הוא אמר, תשמע, אני חייב לספר לך משהו. אז הוא סיפר לו, כשהוא היה, היה צעיר, הוא אמר, היה לומד באיזה ישיבה, ואז יום אחד, והמצב הכלכלי לא היה מי יודע מה, והם חיפשו עובדים באיזה מפעל, ככה בין הזמנים. אז הוא שאל את אבא שלו, אמר לאבא שלו, מה אתה אומר? אני הולך לעבוד במפעל שלושה שבועות, ככה קצת נעשה כסף, רוצה לקנות חליפה. היה לו חליפה שלו לחג בלויה. רוצה חליפה חדשה. אז אבא שלו אמר לו, כן, למה לא? תלך, למה לא? אז הוא הלך לעבוד במפעל, בדק אותו הזה, שאל אותו כמה שאלות, התחיל לעבוד. התחילו לעבוד, אחרי איזה שבועיים שהם עובדים, יום אחד המנהל של המפעל קורא לכל העובדים, אומר להם תשמעו, היה לי טייפ על השולחן, מישהו גנב לי את הטייפ. עכשיו, אומר אז טייפ זה היה להיט, מי היה טייפ? זה היה יחידים הראשונים, היה עולה הרבה כסף. מישהו גנב לי את הטייפ מהשולחן. אמר, אני לא צריך להביא משטרה. יש לכם חמש דקות להחזיר את הטייפ, לא קרה שום דבר. אם לא, אני לפי העיניים של הבן אדם, אני יודע מזהה מי הגנב. הוא אני מחכה חמש דקות. חמש דקות חיכה, אף אחד לא אמר כלום, אמר, טוב, אני אעשה קודם כל בדיקה במעילים, עשה בתיקים במעילים, חיפש, לא מוצא את התפ. הוא אומר, התחיל לעבור אחד-אחד, הוא עובר לזה, הראשון, השני, שלישי, אומר, הוא מגיע אליי, הוא אומר לי, אתה גנב תחזיר את התפ. אמר, אני לא גנבתי את התפ. באמת שלא גנבתי את התפ. הוא אומר, אתה גם שקרן וגם גנב, תחזיר את התפ עכשיו. הוא אומר, אני לא גנבתי את הטפ, אני אומר לך, לא גנבתי, מה אני אעשה עם הטפ שלך? הוא אומר לו, אתה מתחיל גם לשקר, אתה מתחיל להרגיז אותי. אתה גם גנב וגם שקרן, תחזיר את הטפ עכשיו. הוא אומר, בי... בייש אותי, ביזה אותי ליד כולם. הוא אומר, רציתי לקבור את עצמי, כל העובדים שם, אבל לא גנבתי. מה לי ולטפ שלו? הוא אומר, הוא צעק עליי ליד כולם, אמר, אין בעיה. את הטפ אני אוריד לך במשכורת, אל תחזיר. הוא אומר, הגיעה המשכורת, צריך לקבל 2,000 שקל, 1,800 שקל עולה הטפ. נתן לו 200 שקל, אמר לו להתראות, זה המשכורת שלך. אומר, אני לא גנבתי את הטפ. אומר, עבדתי בסופו של חליפה. השאיר לי כסף אפילו בקושי גרביים וקצת אוכל לחג. כלום. לא קניתי חליפה ולא כלום. אומר, אני בן אדם הזה, אני לא יכול למחול לו. אומר, אני רוצה, מנסה למחול לו, לא מצליח למחול לו. אומר, הוא נפטר הבן אדם הזה, נפטר בלי ילדים. כמה <עכ chaîne> שניסיתי, מה הייתי אומר קריאת שמע למיטה, הרי אני מוכן וצורח לכולם. חוץ מבעל המפעל. לא יכול למחול, ורוצה למחול, רוצה לעבוד על עצמי. רוצה למחול, לא יכול למחול. אומר, הוא כל כך בייש אותי, כל כך ביזה אותי ליד כולם, לא יכול למחול לו. אומר, אם ננסה לעבוד על עצמי אחרי כמה שנים, לא יכול. אומר, הוא נפטר. אמרתי, טוב, עכשיו, עוד אחרי שהוא נפטר, אני אמחל לו, שלא ייענש עכשיו בבית דין של מעלה. אני רוצה למחול, לא יכול למחול. אומר, הלכתי לרב שלי, אז הרב שלו, אמר לו, תשמע מה תעשה. תוציא כסף בשבילו, אז אולי ככה אתה תמחל לו. תיקח עשרה אנשים, תן לכל אחד 200 שקל, שילמדו לעילו נשמתו, ואחרי זה תמחל לו לא מחילה גמורה, בעזרת השם אני מקווה שעכשיו תמחל לו. לא. הוא מספר, אומר, מספר לרב רוזנבלום, ולקחתי עשרה אנשים, ואני אמרתי להם, כל אחד ילמד לעילו נשמתו. למדו לעילו נשמתו. נתתי, שילמתי מהכיס שלי, ואני אומר לך, לא יכול למחול לו. לא יכול, אומר, אני לא יכול למחול לו. הוא אומר, כל כך, הוא בייש אותי כל כך. הוא אומר, אני נזכר בזה, עזוב את הכסף, כל מה שעבדתי וכל זה שטויות. אבל הוא אומר, בייש אותי כל כך, הוא ביזה אותי ליד כל המפעל. לא יכול. אני אומר, אני מוחה לו, אני מוחה אני אומר בפה, אני מוחה בחילה גמורה, אבל בתוך תוכלי לא מוחה, לא יכול למחול. <עז> אז הוא אמר, תראה מה זה. הוא אומר, אדם עשה עבירות. כמה אדם חטא, כמה אדם עשה עבירות. איזה עבירות חמורות הוא עושה כל השנה כולה. בارי, העולם, שיח, מה, ריבונו של עולם, אני מבקש סליחה, חטאתי. מה מבקשים ממך? בהפיך ובלבבך לעשותו. תגיד, בראש שלום חטאתי. רבי ראש הקדוש ברוך הוא זה לא כמו שאמרנו קודם. זה אין סוף ברוך הוא. מאדם אדם אומר, בראש העולם חטאתי, אני מבקש סליחה. נגמר, לא קרה שום דבר. תעזוב את החטא, תתחיל משהו חדש, תהליך חדש. אתה מבקש סליחה, אתה רוצה להשתנות? תשתנה. הוא אומר, תראה מה זה, פגיעה שבאדם פגעו בו. ארבעים שנה לפני. לא יכול למחול. הקדוש ברוך הוא זה לא ככה, זה בדיוק ההפך. רק תגיד, אני רוצה להשתנות, אני רוצה לח רבי חניה בן הכשיר אומר, רצה הקדוש ברוך זכות ישראל. לפיכך ירבע להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. ידל ויתקדש ימי הבא.